לפני הפרויקט לא ידעתי הרבה על מחשבים. הפרויקטים העלו אותי דברים שלא ידעתי קודם. The Digital Bridge project in Jaffa is a new initiative by students who decided to narrow the digital gap among school children in Israel. With the help of United Nations grant, they set out to educate Israeli children to make intelligent use of information communication technologies. They launched the project pilot in 2 elementary schools of Jaffa's Arab Jewish neighborhoods. אני יכולה להגיד את זה שעל הפרויקט הזה הצלחנו במידה גדולה. הם הגיעו מרקע שאין להם ידע במחשבים, גם העבודה איתם הייתה קשה מאוד. בשבילי זה מאוד תורם ונותן לי המון לעבוד עם ילדים במיוחד ועם אוכלוסייה כזאת גדול. Unlike other projects, this project comes to children in their own school environment. בדף אינטרנט הכנתי דברים שאני מלמדת על עצמי והתקשרנו עם חסן ערפה ובאתר כתבתי כמה דברים שהם לא יודעים עליי. זה תהליך מדהים שילדים בכיתות נמוכות יחסית, כיתות ד'-ה' שבקושי ראו מחשב לפני כן, ששימש אותם לרוב למשחקים, פתאום הם יוצרים דברים משל עצמם. הילדים שהתחילו עם ידע מינימלי במחשבים, היום הם בונים אתרים, היום הם מטפלים באימייל, הם מנהלים תחרויות בפורומים. The Digital Bridge finishes its first year now. We believe that its success will enable it to reach out to more children wherever they may be.